בנאל כולו בוכיה. לא עלינו, יש לו קרע בארבע ראשי. כי זה פציעה קשה, זה לא פציעה קלה. אנחנו נראה לי בינתיים נדליק לנו סיגריה. לא. מה, אני יושב, אני... לא, תדליק סיגריה. אני דיכאון, סימי. אתה דיכאון. אתה יושב בידי, נאמה. אני יושב, אני ישן ואני אבוא לשבת אותך. זה כואב שאתה לא יכול לשחק. אנשים, אף אחד לא יכול להבין באמת מה אתה מרגיש בפנים. כי אני חיכיתי למשחק, וזה לא משחק שני, שלישי, רביעי, משחק ראשון, פתיחה של גולדסטאר, זה בס. אבא. מה מותק? אבא שתיים. אתה תהיה בסדר, אתה תהיה בריא, זה הכי חשוב. תשמע מה שאני אומר לך. הסתכלתי מהצד, נקרא לי הנשמה. ראיתי את בן אל בוכה, יושב על הספסל, בוכה. הוא אומר, ואם אני לא משחק, אז למה אני פה? אהלן חבר'ה, רוצים לראות עוד קטעים? לחצו כאן.